נרגשים, קצת מתביישים, קצת מבולבלים, קצת מבוהלים. זה רק בגלל שהם ממש חדשים. הסרטים הכי מדליקים מגיעים בהקרנת בכורה לחופש של אנימציה. קדימה, אין לנו הרבה זמן. ריו, ג'ננה בסוואנה, נומאו ויוליה, כלבים בחלל, מועדון הווינגס 2, וכיפה אדומה סוגרת חשבון. או סבתא, די כבר. חופש של אנימציה, הבכורות, אוגוסט ב-YES5 HD.